אני אומרת לך שוב, לא. לא, גם לא לחודש ניסיון. לא! הם בלחץ אטומי, מתקשרים לכולם עכשיו. מכה? אוף. הלו, כבר אמרתי לא. מר גנץ, זה שיש לך יותר שרים מחברי כנסת, זו בעיה שלך. אני לא רוצה להיות שר, נקודה. ערב טוב, לאטמה 2020. נפתח בכמה ידיעות. דיווחים בעולם כי שליט צפון קוריאה, קים ג'ונג און, מת מקורונה. בעקבות זאת, עדכן ארגון הבריאות העולמי את מספר הניצולים מהקורונה ל-25 מיליון. איקאה נפתחה לקהל, אך הקניונים עדיין לא. בתשובה לשאלה מדוע פותחים רק את איקאה, השיב דובר משרד הבריאות, זה מורכב. מדענים במכון ויצמן בדקו את הטענות שאי אפשר להידבק מילדים בעקבות דיווח, כי ילד בן 4 שהה במחיצת 20 מבוגרים ואיש מהם לא נדבק. בתום הבדיקה נמסר כי הדיווח אינו מדויק, מאחר ולא לקחו בחשבון את האבא שהתיישב איכן שהילד שפך מיץ, ואת אחותו שעדיין מוציאה את המסטיק מהשיער. באותו עניין, שוויץ התירה לילדים עד גיל 10 לחבק את סבא וסבתא. באיחוד האירופי הביעו חשש, אך השוויצרים הרגיעו על דאגה כמה ילדים כבר יש לנו. שלום לחבר הכנסת עופר שלח מיש עתיד תלם. ערב טוב רונית, ערב טוב אלחנה. אז מה יש לכם להגיד על ממשלה של כל כך הרבה שרים ועל ההתקפלות של גנץ? אני אומר די. די לגנרלים שלא אומרים כלום. גנץ קרס. אין דרך אחרת לומר את זה רונית, פשוט קרס. אבל אתה טענת שגנץ, גנרל שלי דבריך לא אומר כלום, צריך להיות ראש הממשלה. ברור, שהוא לא דיבר. מי ציפה שיתחיל לדבר? הוא נעם והתראיין. רונית, מה זה קשור? הוא קרא את מה שכתבנו לו. ברגע האחרון הוא קרס, והבן אדם התחיל לדבר מהראש שלו. מה זה, הפקרות? אין בעולם פרומטר. אתה רצית שאדם שאין לו דעות ינהל את המדינה? הנה זה מתחיל. אלחנן, תניח את דף המסרים מבלפור. אני מתנצלת, מר שלח. אז לאיזה מסקנות הגעתם בעקבות הפירוק? תראי, רונית, חברנו לאנשים לא ראויים. בסדר? זה שהם היו רמטכ"לים, לא מכשיר אותם לכלום. לא את גנץ, לא את אשכנזי, ולא את בוגי. בוגי איתכן. מנהיג, מצביא, גנרל, אדם שמגיע עם ניסיון ועם קריזמה שטרם נראתה כמותה. בוגי? אמרתי, קריזמה שטרם נראתה כמותה. חבר הכנסת שלח, מה דעתך על הרעיון שעלה לאחרונה, להקפיא את המצב לחצי שנה ואז להמשיך מהמקום בו הפסיקו? זה שחיתות. כרגיל, מה להקפיא? מה זה שניצלים? זה רעיון של יאיר לפיד. ואני מת על שניצלים. להקפיא זאת האפשרות היחידה, לשמור על הדמוקרטיה. קיבלת את הידיעה שחברת הכנסת פנינה תמנו שטה, חברתך ממפלגת יש עתיד. מנהיגה אמיתית. תותחית על. היא החליטה לעזוב, הצטרפה לכחול לבן, וככל הנראה תהיה שרת הקליטה. כלום ניקית, חסרת כל ערך וגם פושעת. למה פושעת? קורונה, סגר, מה אישת? מה עמדתך בנושא החלת הריבונות ביהודה ושומרון? אלחנן, אני מתנגד לכך בנחרצות, וכתבתי זאת גם במצע של כחול לבן. אבל הנדל אמר שהמצע של כחול לבן תומך בסיפוח. זה מה שהיה יפה בזה. כמו יצירת אומנות, מכל זווית שאתה מסתכל עליו, אתה רואה משהו אחר. אז בעצם אתה מייצג דעות שמאלניות. מרכז שמאל. מרכז שמאל? מרכז שמאל שטה. אני שמח לראות אתכם, משפחה אהובה שלי. טוני מלצרינו הזריז, מנדלו בליטי הנאמן. גם אותך, רותי גביזוני, למרות שגרמת לי צער גדול. בבקשה, אני מתחננת, תן לי להסביר. למה את מפחדת, רותי? הלב שלי תמיד פתוח להקשיב לך. אני בכלל לא בעד ביבי, באמת, אני אף פעם לא הייתי. רותי יקרה שלי, אני כל כך רוצה להאמין לך. תודה. רק תסבירי לי, למה כתבת, לנתניהו אין סיכוי למשפט צדק? לא הבינו אותי נכון. או, הסנדץ לא צריך להתערב בעניין רשות הממשלה. בבקשה, תסבירי למשפחה, למה את מדברת עלינו ככה? כולנו מקשיבים. לא ציטטו אותי נכון. סליחה שאמרתי את זה. אם לא ציטטו אותך נכון, למה את מבקשת סליחה? הסנדק, אני מתחננת שתסלח לי. רותי. אני כל כך עצוב עכשיו. לא, אני גם כתבתי דברים נגד ביבי, באמת. תסתכלו בפייסבוק שלי. היית הילדה הכי אהובה שלי. מנדלו, תעשה לה סידור פרחים. בואי, נסדר לך ערוגה ממש יפה. לא פרחים, לא. הלב נשבר. אבל
מה נעשה עכשיו עם ממשלת האחדות? מה אם הם יחוקקו חוק ש... הם יחוקקו חוק, טוני. נורא נחמד שהמדינה כבר סיימה אחרי שנה בדמוקרטיה לשחק. מי הראשון או השני, הצחקתם זה עניין שולי. עכשיו הכל שוב ידקדק. אנו נולדנו לשלטון כמו שלימדנו קים ג'ונג און. מה שנחקק או רק מומלץ, הכל מגיע לסנדץ. מי שימרוד ויתחכם מיד נמצא לו תיק הולם, ואם שוב יגלה היסוס. נראה איך ישחק אותה קשה בבוקר במיטה. הוא יתעורר עם ראש של סוס. אתם קובעים איזה בדיחה, שמעת מלצר? חחחה, ומה שמו, כבוד השר, הבט. תזכור תמיד מי השולט. הבגץ, הבגץ, הבגץ. לא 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 לא, הבגץ, הבגץ הוא הכי נרץ. תציית אותה, הפוך לפוחלץ. למחותן או לאחיין, פה המקום כבר משוריין. כי בשביל מה יש משפחה? גם לחומים ניתן ליטוף, נכניס שופט טיפה שזוף. שיהיה ברור, אין אפליה. על השבק, על הבריאות. על הבקעה, על ריבונות. כמה תישן או מה אוכלים, מי שמחליט הם האלים. הבגץ, הבגץ, הבגץ. לא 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 לא. הבגץ. הבגץ הוא הכי נרץ, תציית אותה, הפוך לפוחלץ. הבגץ, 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 הבגץ. יושב ראש הכנסת בני גנץ שוב התבלבל כאשר פתח את הישיבה ליום הזיכרון לחללי צה"ל במילים "אני פותח את הישיבה ליום הזיכרון לישראל". גנץ הסביר כי הוא רק מכין את העם לתקופה שהוא יהיה ראש הממשלה. משרד הבריאות הודיע כי הוסרה הגבלה על ריצה מעבר ל-500 מטרים. לנבחרת הכדורגל של ישראל הודיעו, המשיכו כרגיל. ג'ו ביידן אומר כי אם ייבחר לנשיאות ישאיר את שגרירות ארצות הברית בירושלים. ברשות הפלסטינית הגיבו בזעם ואמרו כי העברת השגרירות הייתה מעשה הזוי שאין לו קשר למציאות. מארצות הברית הרגיעו שאין מה לדאוג, גם ג'ו ביידן הוא משהו הזוי שאין לו קשר למציאות. הלו? שלום, אני מדבר עם חיים לוי. כן. אתה עצמאי, נכון? אני מדבר עם משרד האוצר. סוף סוף אתם מתקשרים, אני מחכה לטלפון הזה מתחילת הקורונה. לקח קצת זמן, אני יודע, אבל... אתה יכול להיות רגוע? אנחנו ערים למצוקה שלך, יש לך כאן צ'ק על סך 4,000 ש"ח על שמך. 4,000 שקל? כן, 4,000 ש"ח, עשינו את החשבון. הפגיעה בעסק שלך, הוספנו את ההכנסה הצפויה שהייתה אמורה להיות לך מול ההכנסה הזו בשנה שעברה. עשינו ממוצע של 13 חודשים אחורה, מהתוצאה הוצאנו שורש, זה מה שיצא. טוב. שיהיה 4,000. איך אני מקבל אותם? הצ'ק על שמך, למוטב בלבד. כן, אבל איך אני מקבל אותו? אני שם אותו עכשיו בכספת, בשבילך. הוא כאן, ממש כאן. שנייה. כן, אבל אין לי כסף לאוטובוס כדי לבוא לקחת את הכסף. זה מעולה, זה מצוין, כי אני גם לא יכול לתת לך אותו. לא? לא, יש עוד המון פרוצדורות. אבל תדע שיש לך כאן כסף, כאן בכספת שלי. רגע, אתה לא מבין, אני צריך כסף לאוכל, לחשבון חשמל. אתה יודע מה, אני שומע את המצוקות שלך, אין בעיה. אני מגדיל לך את הסכום ל-4.5, בסדר? 4,500, תהיה מבסוט. כן, אבל איך אני מקבל את הכסף? וואה, אתה איש עסקים אתה, אה? איך אני... יאללה. אתה יודע מה? 5,000 ש"ח. תפסיק ללחוץ עליי, כי לי זה כבר עולה יותר. אבל איך אני מקבל את הכסף? זה מה שחשוב. חיים, אני מסביר לך, יש לך 5,000 שקל. אפילו תודה אני לא שומע ממך. לא, תודה. בטח תודה. אבל אם הכסף אצלך, זה לא עוזר לי. חיים, עכשיו קורונה, נכון? השליח של הסופר נכנס לך הביתה? באמת שלא. לא נכנס, הוא שם את הדברים ליד הדלת ובורח, נכון? המורה של הילדים שלך מלמדת אותם פיזית?
האמת שלא. לא מלמדת, נכון? היא מלמדת אותם בזום ומקפלת כביסה תוך כדי, נכון? אז ככה זה, העולם מתקדם, חיים, הכל וירטואלי. אז מתי אני אראה את הכסף? זה מה שאתה רוצה, אז למה לא אמרת? מה הבעיה? תודה, זה מה שאני מנסה להסביר לך מההתחלה. הנה, אני שולח לך תמונה של הכסף בוואטסאפ אצלך. בוואטסאפ? הכל למען האזרח, כל טוב. משרד האוצר, שלום. הארגון למען מי? למען המסתנן האריתראי. לא, אני מצטער. לא, אין לי דרך להעביר. לא, אבל אין לנו דרך. אמרתי לכם, אני לא יכול. אני מיד שולח. אין העברה בנקאית. יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני המכונה גם יום הזיכרון האלטרנטיבי, מזכיר לנו שכולנו בני אדם, יהודים וערבים, ישראלים ופלסטינים. חילונים ודתיים. אתה חייב תעמולה פשיסטית? אני רק אמרתי ש... שלום לך, שלום דפנה חוקנשיר, מארגן את טקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני. שלום, שלום. דפנה, ספרי לנו על הרקע לפעילות שלכם. אנו רוצים להזכיר שמלחמות ואלימות הן טרגדיה לכולם. אבל הם תקפו אותנו. כן, ואולי בזה שלא תקפתם אותם, הם חשו מותקפים. סליחה? אתה רוצה לחיות ואחר לא רוצה שתחיה. התנגשות אינטרסים. כאשר אתה חי, הוא חש מותקף. כמו שאנחנו חשנו מותקפים רק בגלל שהם תקפו אותנו. אבל הם באמת תקפו. אז מה? מה ההבדל אם זה באמת או לא? ההבדל הוא ש... דפנה, מה הפרויקט הבא שלכם למען השלום וההבנה ההדדית בעולם? אנחנו מכינים עכשיו את יום השואה האלטרנטיבי. כלומר? אסור לשכוח שלכל טרגדיה יש שני צדדים. לנו היה קשה ולהם לא. כולם? תחשבי כמה זה נורא. שנים הם עובדים על תוכנית להשמדת כל היהודים. משקיעים סכומים עצומים במחנות, רכבות, ובעיקר אהבה. אהבה אינסופית לשנאת יהודים. אהבה זה היקום. כמעט מצליחים, כמעט. וברגע האחרון נכנסים הרוסים ואמריקנים ועושים הכל. שימו את עצמכם במקומם. אתם מדמיינים איזה שברון לב זה, שפתאום הם לא יכולים להרוג את כל היהודים. ואותנו מעניינת רק השואה שלנו. אבל להרוג את כל היהודים זה משהו רע. ומי שם אותנו לקבוע מה טוב ומה רע אל חנן? זה עניין של השקפה. זה כמו שאחד ועוד אחד הם שניים. ומי החליט שזה שניים ולא מאה? זה עניין של השקפה. ומי החליט שזה עניין של השקפה? זה עניין של השקפה. ומי החליט שמי החליט? זה מי שהחליט. מה? דפנה, מה אתם עושים כדי שיותר אנשים יבינו את הדברים, את עדינות ומורכבות ההשקפה השונה? האנשים שלנו עובדים עכשיו להכניס את התכנים האלה למערכת החינוך. כי בעצם מי החליט מה זה חינוך? אני. נסיים בידיעה משמחת, תינוק נולד לראש ממשלת בריטניה, בוריס ג'ונסון. האחיות אמרו, הוא מרגש לראות כיצד למרות הייחוס המשפחתי, בסופו של דבר, כל התינוקות נראים אותו הדבר. יאללה, אני נוסעת הביתה. אני עוד צריך להגיע לירושלים. בסגר? מה, יש לך אישור? ברור. אני השר לענייני תשתיות ותיירות. איך אני בא? מהממת.